נולד חדש. תפסיקו לרדת. חבר'ה, להפסיק לרדת את הלב, תנו להם לחיות. אנחנו לא יורדים 40. לא יודע, תפסיקו לרדת, תנו להם לחיות. תנו להם לחיות, הכל יהיה בסדר. בעזרת השם, היום, 3 נקודות מחכה לנו. אמן, אמן, אמן. תצליח לכולם. תגידו אמן. עם מי אני מדבר? אני מדבר עם דוד בן עדו, ואני רוצה להגיד לך שאני אוהד מכבי יפו. מאז שנולדתי על הכתפיים של אבא שלי, אני כבר בן 60, ומכבי יפו זה חלק ממני, במשפחה שלי. השם שלי נקשר למכבי יפו. איך? דוד, מכבי יפו בן עדו. בן עדו? בן עדו. לא, אין קשר לאריק הגדול, אין קשר. אתה הגדול, מה זהו הגדול? מכבי יפו בשבילי זה... זה משפחה. משפחה זה ידידים, זה כבוד, זה מקום שאני מחכה ליום שישי, שיבוא יום שישי על מנת להיות בו, ליהנות ממנו. חבל שקצת לא הולך לנו בזמן האחרון. אני מאוד מקווה, כאוהד וכאדם שאוהב, רק שיהיה טוב, אינשאללה שנעלה לליגה הלאומית. אינשאללה. ואם לא נעלה, לא נורא, אנחנו נמשיך לעוד את הקבוצה הזאת. זה אהבה, באהבה זה לא קבוצה, זה אהבה. שיהיה לך יום טוב מוני, אני אוהב אותך. גם אני.